לא, יש לו עוד. אוקיי, שימי מטבע. תרים אותו אולי ואז תראו מלמטה איזה יש לי חילזון חכם. אוי, הוא הגיע לחומץ. אוי, סליחה. חסר לנו רק שם סוכר ומלח. אני שוכחת. הנה, תראי, הוא פשוט הולך לצד אחר. אז איפה זה? רגע, דסי, ראינו שהוא עולה, אבל על מה הוא עובד? תסתכלי, איפה הכוח נמצא? איפה נמצא הכוח? לא, אנחנו לא כמוכם. בבטן? ברגל. מה קרה? ברגל? זה הרגל שלו? זה הראש, פה נמצאים אברי התפישה, נכון כמו אצלנו. זה הרגל, ופה הגוף. אוקיי, ברגל, צריך לרשום את זה. אוקיי, זה זז. גם את זה, תוסיפי לו עוד אחד. אני גאה בו. לא, זה ממש קל. הוא מזיז. אוקיי, אז תקשיבי, הוא יכול. כן, הוא מזיז. איזה גאווה של חילזון. תקשיבו, החילזון שלנו הצליח לסחוב 7 שקל ו20 אגורות. אתם מצלמות את זה שהוא... אנחנו פשוט לא עייפנו אותו עם חומץ ומלח. לא, זה היה מסיבה ראשונה שלנו. השארנו לו את הכוח. בגלל הוא מצליח? כן, הוא מצליח. אני ארצופים לוקח בטריה. יופי. מצליח?